רוצה להזמין את דוקטור אגר צמרת ממכון ון ליר ומכללת ספיר. אגר תציג פרויקט גדול שנעשה בון ליר. יש זמן להגיד על הדברים? יש זמן. ופה הם עושות פה, זה פרויקט שוות, נדמה לי, את מדד המגדר. היא תציג אותו, והיא תציג אותו לשנים 2004-2016, דומני. אבל אגר תציג את הממצאים יותר טוב ממני, וכבר על השקף, אז בבקשה, תודה רבה. אוקיי, אז צהריים טובים. אני כן, אני מציגה, יש לי רבע שעה להציג עשרות אינדיקטורים ו10 ממדים, פרויקט שהתחיל מ-2013. שדווקא אני אוהבת את זה, כי בתכלס, בסופו של דבר, כל התמונה הזאת, אנחנו, כל המטרה של מדדים זה בעצם לייצג בכמות עצומה של אינדיקטורים ואיכשהו בסוף להגיע לאיזשהו בוטום ליין. אז שוות זה בעצם מרכז לקידום בון ליר, מרכז לקידום מעמד האישה שהוקם על ידי פרופסור נעמי חזן ופרופסור חנה הרצוג, והם העלו רעיון של לבחון את האי שוויון המגדרי. כאשר המטרה היא בעצם לשאול את השאלה האם בכלל הפער המגדרי בישראל מצטמצם. אוקיי, אנחנו, יש איזושהי הנחה, תמיד שאנחנו מדברות בכל שעה כמעט, יש איזושהי הנחה שאנחנו נמצאים בתהליך של, של התקדמות. אולי זה קצת מתחבר לדוברת הקודמת עם העניין הזה של ה-GDP שנמצא, הולך ועולה, אבל בעצם ה-well-being לא בהכרח. אז כאן יש גם, באמת ההנחה היא שכחלק מההתפתחות גם הפער המגדרי הולך ומסתמצם, והמטרה הייתה לבחון האם זה באמת, זה מה שקורה. והמטרה הנוספת הייתה באמת, זה המטרה של שוות, זה לשמר, זה לקדם את המדיניות, והן רוצות שהמדד ישמש כלי במדיניות לצמצום של הפער המגדרי. עכשיו, אם עוד פעם נתחבר בהקשר הזה לשני הדוברים הקודמים שלי, העניין הנורמטיבי, בהקשר המגדרי הוא אקוטי. המדדים הרבה מאוד מהדיונים עליהם תיאורטיים באקדמיה בכלל, והמון פעמים אנחנו שוכחים בעצם כשאנחנו באים למדוד בתכלס ומחפשים מה ש, את מה שבסופו של דבר נמדד, אז יש הטעיה מאוד משמעותית, אוקיי? איך אנחנו בוחרים מה למדוד? עכשיו נעשו על זה הרבה מחקרים בהיסטוריה של המדע, בסוציולוגיה של המדע, אולי גם לא מספיק, אבל בהקשר המגדרי אנחנו יודעים שמקבלי ההחלטות ומי ש... גם עד היום, אגב, זה חלק מהתוצאות של המדד, אבל מקבלי ההחלטות ברמה של 90% לפחות הם גברים, והתחומים שמעניינים אותם אולי עשויים להיות שונים מהתחומים שמעניינים, שהיו מעניינים נשים אם הן היו עומדות ובוחרות מה למדוד, אוקיי? ולכן בעצם כשהתחלנו לחשוב על איך אנחנו רוצות לבנות את המדד הזה, אז היה ברור לכולנו שאנחנו רוצות לפצות איכשהו על העניין הזה של מה בעצם, של הסדרות שלא נמדדות, אוקיי? אם למשל אני רוצה דוגמה שכאן נתתי לדברים שלא נמדדים, ושבעצם לטענה שלנו שמה שלא נמדד הוא לא מתפלג באופן מקרי, אוקיי? זה לדוגמה העניין של... אני לא רואה פעמים אם זה כתוב, אבל... העניין של עבודה בבית, אוקיי? עבודה בבית היא איזה דבר שלא נספר, ואפילו לא מתייחסים את זה לפעמים כעבודה, אבל למעשה זה אחד ה... זה דברים שמאוד מעסיקים את כולם, יכול להיות שזה גם מעסיק גברים, אבל איכשהו זה לא דבר, זה דבר שכמעט לא נמדד. בארצות הברית יש מדידה של זה, בלשכה המרכזית לסטטיסטיקה גם כל פעם מחדש הם דוחים את התקציב כדי למדוד את זה, וזה משהו לדוגמה שמראה את זה ש... סדרות מאוד חשובות בשביל בעצם לענות על התשובה שאנחנו רוצים לדעת, האם יש פער מגדרי או אין פער מגדרי, או האם הוא מצטמצם או לא, לא נמדדות. ונוסף על כך, בהטייה שהיא גם קיימת, וזה אנחנו מכירים, זה שפשוט הרבה דברים שנמדדים לא מפולחים מגדרית, אוקיי? לא חושבים שהם... שהם שונים מגדרית, ולכן לא בוחנים את זה. וזה בעצם, מתוך שתי הקורנות האלה, יצאנו לעניין של המדידה. ומה שעשינו בהתחלה זה היה לבוא ולבחון איזה, פשוט לאסוף את כל הנתונים שקיימים
שמהלשכה המדינית לסטטיסטיקה, מהביטוח לאומי, אנדוולד, שותפה חשובה. חיפשנו באמת כל נתונים שדיברנו גם עם הרבה ארגונים פמיניסטיים, כל ארגונים של השדה והשטח, מה בעצם הם, מה מעניין אותם, מה מבחינתם נחשב להם, חשוב להם לעקוב אחריו איזה נתונים. כמובן שהפער בין מה שהם רצו, בין מה שבאמת הם חשבו שצריך להימדד לבין מה שיש לנו את הסדרות נתונים עליו היה מאוד מאוד גדול. אבל בסופו של דבר הגענו בעצם לרשימה שתכף אני אראה אותה. הרשימה מאוד ארוכה של המדדים, אם נדע, אני קצת מפחדת להגיד, אבל אני מקווה שכבר פרופסור שמואל שי לא מקשיב, אבל עשינו את זה באמצעות פקטור אנליסיס. זה מאוד בסיס, מאוד, כן, אני מצטערת, כי זה היה אפקט הקוקטייל פארטי, לא הייתי צריכה להגיד את השם שכולי, אולי תשומע, אבל כן, אז אנחנו משתמשים באמת בפקטור אנליסיס, כמו מדדים רבים, כמובן עשינו לפני שיצאנו לדבר,
שמבין כ-45,000... גברים ו-5,400 בלבד נשים. זה נתון של כלל החברות. נתון של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, של החברות ושל מנכ"לים. מסקר כוח אדם. בסגרגציה, שהזכרתי את זה קודם, מגדור, זה בעצם הפיזור של נשים במקצועות נשיים וגברים במקצועות גבריים. אז אנחנו עושות השוואה בין הסגרגציה בשוק העבודה, אוקיי? שזה 42.8%, ולעומת זאת בהשכלה גבוהה, הסגרגציה יותר נמוכה. כלומר, מה שזה אומר לנו, זה שנשים, מבחינת מה שהן הולכות ללמוד, זה פחות מוטה מאשר המצב בשוק העבודה. עכשיו, את הסגרגציה, יש מדד דנקן, שזה מדד ש... מקובל לבחינה של זה, זה, כל הדברים האלה בעצם נכנסים כאינדיקטורים, בין ה-81 אינדיקטורים שיש לנו, כאשר הם נכנסים לכל מימד, והם נקבעים באיזה מימד הם גם על סמך פקטור אנליסיס, סתם, על סמך פקטור אנליסיס, שוב, החרדה, אנחנו, שאנחנו עושים, גם בתוך הממדים אנחנו עושים, וגם בין הממדים. כן, אני אברח מפה מהר. אוקיי, ועכשיו, מה שעשינו בסוף כדי לעשות, אנחנו מפרסמות גם את כל הנתונים בנפרד. עכשיו קיבלנו גם תקציב משרד המדע להפוך בעצם, לעשות מאגר של כל הנתונים, ולא רק של הנתונים, אלא גם בעצם של כל הפרסומים וכל המחקרים המגדריים בישראל, אנחנו קוראים לו יודעת בתהליכי בנייה. אז הכל מפורסם, זאת אומרת, הגישה של המדע שלנו היא שהנוסחה הסופית היא מן הסתם מראה פן מסוים, ומי שעדיין התמונה הכוללת למי שמתעניין, הכל מופיע, כל מימד מופיע בנפרד, כל אינדיקטור, אוקיי, הכל אפשר, בעצם הכל נגיש, ומי שרוצה לקבל תמונה מורכבת יותר ולראות מה זה בנוי יכול. והנוסחה הסופית שלנו בעצם בנויה בגישה של מדד המחירים לצרכן. זה, מה זאת אומרת? הרי השאלה שלנו שיצאנו ממנה היא רצינו לבחון האם הפער גדל או קטן, אוקיי? סך הכל הפערים, אנחנו נמצאים במצב של שיפור או לא. אז אמרנו, אוקיי, המדידה שלנו התבצעת מ-2004 עד 2016. 2004 פשוט נקבע כי זה רוב האינדיקטורים שלנו, לפני זה יש לנו הרבה פחות. אוקיי? רוב האינדיקטורים שלנו, יש לנו את הנתונים עליהם מ-2004, ומה שנקרא ongoing. אז החזקנו את המצב ב-2004 כקבוע, אוקיי? ב-100, ואז אנחנו פשוט בודקות האם חל בעצם שיפור בממוצע הכללי לסמך הנוסחה שלנו. או הרעה, כאשר מה שבעצם אנחנו רואים, מבחינתנו ירידה, זה אומר ירידה באי שוויון, אז זה בעצם שיפור, אוקיי? זאת אומרת, ירידה באי שוויון זה שיפור. ומה שאנחנו רואות עכשיו כאן בגרף הזה, זה איזשהו, בעצם בתקופה הראשונה ככה עד 2011 אפשר לראות די, שזה היה די...
עדיין בו יש את עומק האי שוויון הכי גבוה, ואחריו יש את זה בסגרגציה, בעוני, בשוק העבודה. עוד הערה אחרונה שאני רוצה להגיד לגבי באמת הרוחב והעירייה של המדד, זה שיש לנו עוד גם שלושה ממדים שאנחנו לא סוכמים אותם בכלל המדד, שזה בעצם העניין של אינטרסקשונליטי, זאת אומרת, נשים במוחלשויות, בצומת של מוחלשויות, אז יש לנו בעצם מימד של החברה הערבית, מימד של הפריפריה ומימד של החברה החרדית, שגם עוקב בעצם אחרי האי שוויון בשלוש החברות האלה. זהו. שאלה בעיניי מעולה, כי באמת אנחנו מציגות את זה כל כך הרבה ימים ולא קיבלנו את ההערה הזאת, אני חושבת שזו הערה מאוד נכונה גם בהקשר מגלגלצ. מה שחשוב לנו בכלל בבנייה של המדד זה שהוא כל שנה ממש משתנה, אנחנו עושות את אותו תהליך תמיד, עם אותו תהליך סטטיסטי ואותו תהליך של מומחים, וגם יש לנו צוות היגוי ולקטורה, זאת אומרת שבכל המערכות הביקורתיות האלה בעצם מעבירות דברים חדשים שנכנסים ויוצאים, אבל עדיין מאז 2013 כשהתחלנו את המדד עוד לא היה לנו נקודה כזאת של לחשוב מחדש על האם יש שינוי משמעות של אינדיקטורים, למרות שבאמת אין ספק שזה חלק מהעניין. ככל שהמדד יהיה יותר ארוך טווח, זאת אומרת לא רק מ-2004, שיהיה לנו כבר יותר שנים, אז בוודאי שנעשה את זה. ומירי, רגע, תזכירי לי את השאלה שלך, אני רק אמרתי לך, אתם עכשיו שווים שינוי בתוך המדד. אז כן. החלטתם להוסיף מימד נוסף בשנת 2016. נכון, אנחנו עושות את כל, מעבר לתהליך באמת של המומחים, למרות שהמשקלות שלנו, אנחנו קבענו אותם באופן שוויוני, בגלל שאין לנו, אין דרך אמפירית באמת להקליט איזה חיל, אין תיאוריה משמעותית ואין גם דרך אמפירית, נניח בניגוד כמו מדד מחיר לצרכן, שההוצאה הכי גדולה של שם זה על דיור. דיור, כן, אז אפשר לעשות את זה ככה, אז פה אנחנו לא יכולים, אין באמת הכרעה, אנחנו יכולים להגיד שבאופן אמקטיבי יש איזושהי הכרעה מערכי משמעותי לאי שוויון המגדרי, אבל וגם אותו מדד שאמרתי שלמרות שפורסם אחרינו הוא בעצם אור לרגלינו של האיחוד האירופי, גם שם המחשבה שלהם על המשקולות של איך לחלק בין הממדים, שממדים שלהם מאוד דומים שלנו, הם כן עשו תהליך היררכי כזה של מומחים, אבל בסופו של דבר התהליך הזה הוביל לכמעט שוויוניות מוחלטת בין הממדים. אז בהינתן זה שהמשקלות שווים, אנחנו כל אינדיקטור, ואנחנו בודקים מחדש על עצמך פקטור אנליזיס, יש לנו אינדיקטור חדש, קודם כל חשוב לנו שהוא יהיה מ-2004 ועד השנה שאנחנו עד השני, וגם, כן, אתם מכניסים, אנחנו מוסיפים רטרואקטיבית, והכל נמדד בעצם, זאת אומרת, לפי הרמה של כמה תוספת הוא תורם וכמה מתואם, איזה מימד.